שלום לכולם, אני מצלם בפראפס, בדרך כלל אני לא, אבל אין לי כוח לא לצלם במסך מלא, יותר קל לי. שלא יודע, בספלולוגיסט 7, אני מתחיל עם סטון סורד, יותר נכון איירון אקס. בואו נראה, אני אכנס לטימס, ווינטר. ניצחתי יותר מ10 פעמים בזכות הקיט הזה. זה נראה לי הקיט היחיד שמתי שהם משפרים אותו ב50,000 מקבלים סטון סורד, או משהו יותר חזק מאוד. אוקיי, הנה ספלולוגיסט VII. רגע, אני אעשה on this message. חמש, 4, 3, 2, 1. אם אתם חושבים שמישהו השיג לי את הכסף, אתם טועים לגמרי. כל יום השגתי 5,000 קוינס, עד שזה הגיע ל50,000. במקרה זה היה היום. צריך רציתי לצלם. בזמן לא צילמתי, ורק נראה לי אתמול הורדתי פראפס. אני לא צריך את הסטון סורד, אבל אני יכול לחשב אותה, ואז אני כן אצטרך סטון סורד. תמות. טימית חרא, למה אתה לא מרביץ לו בשביל שיעוף אליי? איזה נוב. קופץ עליי שאין לו נשק, יש לי סטון סורד. מפגר? וואלו? או שאני פשוט טוב. סתם לא בא לי להשוויץ. טוב, יש לי לבל. ספלולוגיסט עומד להגיע אליי. והסתכלו. אני מקבל את זה, את זה, את זה, את זה, את זה, את זה ואת זה. זה אחלה קיט, אני אומר לכם. כשנהיה מקס, יהיה עוד יותר טוב. אני אתחיל עם איירון סורד, לא עם דיימונד אקס, למרות שהייתי מעדיף. עם איירון סורד. טוב, נראה לי אני אלך לספאון. רגע, האנשים שאיתי חיים מאוד. נשים את סטון סורד פה שאני יוצא לחשב. שיט, אוסטיימר. נו. טוב, לא היה לי סיכוי. אוסטיימר מקס ואוסטיימר 9. אני תחשבו שאני נוב. טוב, אני אכנס להדרכה. הנה. הייתי צריך לברוח, אבל מה הסיכויים שלי? הם היו אוסטיימר. יש להם סוס. יש לי חבר שקוראים לו עמית ולשוב. רגע. תסתכלו. יש לנו 47 אנשים, מי שרוצה שיעשה סלש G-Join Life for Win. תסתכלו, הנה, עמית הוא קריפר טימר 7. מאוד טוב. אני והוא ניצחנו איזה 10 מקסים. איזה בסה שלא צילמתי. מלא מקסים באו אלינו וכיסחנו להם את הצורה, ואנחנו כולה 7. ואחר כך איזה איש עם דיימונד סורד בא אלינו שלא היה לנו הרבה חיים, כי הרגנו את המקסים. והרגנו אותו, ומסתבר שניצחנו. ואז מהקון שקיבלתי, קניתי את ה7. אני רואה איש באופק, יש לי תחושה רעה שיש לו סטון סורד. זה לא טוב בשבילי.
הוא עולה נראה לי. לא באמת. יופי. טוב, מה אני מתחבא פה כמו שפרן קטן? אוקיי, אולי הייתה לזה סיבה טובה. אוקיי, הייתה לזה סיבה טובה. ספלודיסט 8. תצילו. נו באמת, זה מה שחסר לי. עוד ספלודיסט 8. או שזה 9. ואני קורא לו את הצורה. אוקיי, אני אורפ אישית. אמרתי לכם שאני הורג מקסים. אוקיי. נהיה פול איירון. לא פול איירון, אבל יהיה לי קוטים לדעתי. תמות! פיו, עלו דיימונד. טוב, זה מתים 7. לוואי שאני נצליח במשחק. שלום. תמות. אני יכול לחשב את הסטון סורד אם יש לי. נראה לי שיש לי. אני אסתדר גם בלי, אבל יותר ביטחון. נגמר לו ספיד, אני אחכה שהוא יעשה טעות קטנה, ייתקע במשהו ויהרוג אותו. קרוב אליו. מתי שהוא ייתקע. אוקיי. לא, הוא לא הלך לסולם, הוא לא אידיוט. אבל הוא נוב. נו. עוד מעט דף מאץ'. אני מקווה שאף אחד לא יבוא אליי מאחורה. שיט, מקס! לא מקס. טוב, הוא בטוח מקס משהו, אבל הוא פול דיימונד. צילו. צילו. רק חסר לי שיהיה לו ספיד פורשן. אוקיי, זה היה המשחק. חבל שאחר זה הפריע לי. נכניס לעוד אחד. ווינטר. תזכרו, כל מה שרוצה להיות בטימים איתי שאני MVP+, מלא VIP, גם אנשים רגילים אבל עוד MVP. תכתבו /gjoin live for win. אנחנו חושפים כרגע ל-G-Tag ואז יותר יצאו. כבר קנינו כמעט הכל, יש לנו G-Party. רגע. שופ. אני יכול רק בלובי. טוב, יש לנו G-Moted, שמתי שיוצאים ונכנסים, או בכלל מתי שנכנסים, זה רושם משהו, מה שהגילד מאסטר, שהוא חבר שלי רשם. וגם קנינו G-Party שרושמים /G-Party, לא GP, G-Party, ואז כל מי שזמין בגילד שולח לו פארטי, כאילו, אתם יודעים.
התוכניות שלי קורות משום מה. סקאוט וי, רנדום, ואני שאני וי. נו באמת, מה אני עושה? לרצוח אותו. פאק! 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 טוב, זה אחר של משחק. אני מקווה שאני אנצח. דווקא כשאני מצלם יוצא לי משחקים גרועים. איזה מזל, נכנסתי בול ב-24. יש לנו 46,000. לא מזמן קנינו את הג'ימוטד. אני מקווה שהפעם לא יהיה פה פול דיימונד. למה הוא לא רושם כלום? פאק! פאקינג שיט. אני מקווה שלא דמיינתי. טוב, לפחות יש לי עדות מצולמת. רק שלא ירקו אותי לפני הקיט שלי. כל עוד לא קיבלתי את הקיט, אני לא כזה חזק. הקיט שלי אדיר. התחיל עם סטנסות. עדיין לא כל עוד שקניתי את הקיט. הלוואי שלא שיט. לברוח. עוד מעט שאני אקבל את הקיט יהיה לי כמעט פול היום. יחסר לי רק להרוג טים 7 ומעלה. ואני מסודר. טוב. איש נוב. שלום לך. נו באמת. שהרביץ המניאק הזה. לא הרביץ, אבל לפחות קיבלתי קיל. משהו זה כל כך טוב. אבל בשביל לנצח צריך הרבה קילס. כמעט פול צ'יין? לא. סתם מרחוק זה היה נראה ככה. לא? נלחם במישהו? אני אעשה קלינה. הוא לא פגע בי. שיט. לא נורא. אני רק מפסיד המשחקים האלה. טוב. אני אעשה משחק אחרון לזה. תסתכלו מה זה עושה. זה קק. זה בוב בום. פצצת קקי. מגניב. ניכנס שוב לווינטר. הייתי צריך לצלם קודם. אבל לא היה לי כוח לפתוח את פרפס. תראו, זה רציני. לפני רגע שאלתי וונטי. אוקיי, הוא רציני. מציע לי. לא, זה לא אותו אחד, אבל בסדר. שימחתי אותו והצטרפתי לדיון שלו. נו, וואטקינג. אידיוט. מיטמאסטר 7? טוב, למה אני
מצפה לאיש רגיל, כלומר ה-GPU, מי לא מכיר אותו. יש לו מקס קריפטוטניה, והוא לא האקר. והוא לא קנה, הוא לא עשה pay to win, שזה פעם היה אפשר לקנות בפיקסל קוינס. מזל שביטלו את זה. כי אז היית יכול לקנות קוינס ולהשיג דברים טובים. זה לא היה סתם סוד, לא שאני צריך. אני מתחיל עם איירונקס, אבל יש לי משרום קאו, והנה החזיר הזה, ואני אוכל לקבל מהם. אוי, לג. הנה, אני מקבל את זה. יופי. אני בלב. רק חסר לי שמישהו יבוא מאחוריי. או מלפניי. מה זה משנה? אני צריך לדעת שמישהו הולך למות. אחרת תהיה לו עוד קורונה הפתעה. נראה לי אני אלך לספאון. לעשות אינצ'אנט. סתם סוד. יש פה איש? שיט. לא מאמין שהצלחתי להרוג אותו. לא מגינים טובים ממני פי 1000. טוב, לא צריך להגזים, אבל הוא היה פלאדין, לא באמת. זה שיש קיד חדש, זה לא אומר שכולם צריכים להיות הוא. טוב. אני יותר טוב מפול צ'יין. והנה המטרה שלי. למה? אם הוא מתמאסטר 7 הוא שרשם לי. אז איך זה? יש איירון צ'סט פלייט. Give me. Stupid. טיק, ברוח. שיט, הוא בא אליי? כן. שיט. אוקיי. איזה נוב הוא לא ראה אותי אפילו. אוקיי. שיט. חייב לברוח למשך דקה לפחות. עוד דקה. הייתי צריך קודם להשיב מלחמה. שיט, לא. טוב, מה הסיכויים שלי? וזהו פימן. טוב, בזה אני מסכם את הסרטון. נתראה בפעם הבאה. ביי.